על ראש שמחתו יעלה אותך איתו, והוא לא ישכחך אהובתו. לא, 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 זה לא מקרה, אלוקים רוקר טוב בחוטי זהב בינינו. זו דרכו של הבורא לקדש את ההווה בחופת כוכב מעלינו. זמן עוצר הזמן לרגעים של אושר בלבן, כל המצלות בחופת כלולות, כאן עומד חתן, אוחז ידך ומי אופייך נדהן. בואי בשלום, את ארת בעלה, בואי קלה, בואי, בואי בשלום, את ארת בעלה, בואי קלה, בואי קלה. ערב טוב קהל נכבד, וברוכים הבאים לחתונתם, לשמחתם של אביעד וליאני. תנו להם המון מחיאות כפיים. אביעד וליאני היקרים, אני נרגש באופן אישי להיות כאן איתכם ביחד בערב המרגש הזה. ביום זה אתם מוסיפים טבעת לשרשרת הדורות של עם ישראל. אני רוצה לאחל לכם בעזרת השם שיהיה לכם בניין עד היד, אמן כן יהי רצון. ונעבור לברכות האירוסין. סברים מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן, אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על עריות, ואסר לנו את הארוסות, ותיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אביעד, שתי מעט. אמא שלי, אני נילה לי, אני מעט אני ביחד עם העד הרב מאיר פוירשטיין. אני שואל אותו, הטבעת הזאת שווה פרוטה? שווה פרוטה. אביעד, קנית את הטבעת הזאת מכספך? כן. נו, ברוך השם, ברוך השם. כפיים, כפיים, תנו להם הרבה מחיאות כפיים, חברים. קח את הטבעת ביד ימין. לי אני אצבע. תגיד לפני, הרי יד. הרי יד. מקודשת. לי. בטבעת זו. בטבעת זו. כדת. כדת.
משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, ושימה טוב. כפיים, כפיים, שמח, חבר'ה, מגיע להם. שימה טוב, מזל טוב, מזל טוב, ושימה טוב, יהיה לנו. יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל. יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל. דוד מלך ישראל, חי וקיים. דוד מלך ישראל, חי וקיים. אביעד, עכשיו שיש לך אישה חדשה ברוך השם, ושל יהודי טוב, אנחנו אומרים תודה. אנחנו ניקח את הטלית ונגיד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן אמן אמן. שמח, כפיים כפיים חבר'ה. ונעבור לקריאת הכתובה. בשישי בשבת, יום אחד לחודש אדר השני, שנת 5782 לבריאת עולם, למניין שאנו מונים פה מועצה אזורית חוף השרון, ענן צעדה, אנחנו יודעים איך החתן אביעד היקר בן דוד למשפחת נוח אמר לקלה המעוללה ליאני בת אברהם למשפחת גבאי, אבי לי לאינטו, אהי לי לאישה. כדת משה וישראל, וענה בממרה ובסייעתא דשמיא, אפלח ואוקיר ואזון ואפרנס ואכלכל. וסופר ויחסר אתייך אלייך כהלכות גוברין יהודאין, דפלחין ומכירין, וזנין ומפרנסין ומכלכלין, וסוברין ומכסין את נשיון בקושטא, באמת ובאמונה. אביעד, ברשותך אני רוצה לחזור על התכנים עליהם שוחחנו בזמן חתימת הכתובה, כדי שאשתך לי אני תדע על מה חתמת. אבל לפני כן אני רוצה לספר באופן אישי, אני בשיחת זום האחרונה שלי עם ליאני מאוד התרגשתי לשמוע על העלייה שלה לארץ ושלקחה חלק גדול ופעיל בפרויקט תגלית שמקרב יהודים ויהודיות לעם ישראל, לארץ ישראל. מגיע להמון מחיאות כפיים. וכפי שליאני בעצמה נתנה אור להמון אחרים, היא קיבלה את האור שלה בחזרה, את אביעד. וקנינה, מיד החתן אביעד בן דוד, למרת ליאני בת אברהם, והכל שריר ובריר וקיים, תגידו אמן! נאום העדים, הרב מאיר פוירשטיין, ואנוכי אליאור, בן יעקב איצקוביץ'. אביעד, קח את הכתובה. קודם כל, איפה הצלמים שלנו? קח את הכתובה בידך, קבל אותה. ליאני, השיטי את ידך, קח את הכתובה ותגיד לה, הרי זו כתובתך. הרי זאת כתובתך. מזל טוב, מזל טוב. אמא שלי, אני, את יכולה לשמור את זה מתחת לקרית. ונעבור לשבע הברכות. נכבד בברכה הראשונה את הרב מאיר פוירשטיין. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני יוצר האדם, אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצא את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו. והתקין לו ממנו בניין הדיין. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. כולם מוזמנים להצטרף לברכה. סוסטסיס ותגל הקרה בקיבוץ בניה לתוך בשמחה. סוסטסיס ותגל הקרה בקיבוץ בניה לתוך בשמחה. משמח ציון בבניה, אמן. שמח תשמח רעים רעים אהובים, כשמחך יציר בגן עדן מקדם. יח תשמח רעים רעים אהובים, תשמח לך יצירך בגן עדן מקדם. בגן
אתה אדוני, משמח חתן וכלה. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה רינדיצה וחדווה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. מרא אדוני אלוהינו ישמע בהר יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם, ונערים במשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם כלה. אביעד, שתי מהכוס, ועכשיו אשתך תוכל לתת לה לשתות מהכוס. ברוך השם. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני, אוי לכי, אם לא אזכרכי. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני, אוי לכי, כי אם לא אזכרכי. אביעד היקר. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. מזל טוב, שמח! מזל טוב!